שלום, שמי שירי ואני מומחית מוצר בחברת פיזי פרוג'קטס. בסרטון זה אציג כמה מיכולות כלי הטופס בשארפוינט. בארגונים רבים שואפים להפוך תהליכים ארגוניים לכמה שיותר אוטומטיים, להיפטר מהמושג טופסיאדה ולהפוך את התהליכים ליעילים, מהירים ומדויקים. בעזרת כלי הטופס של שארפוינט אפשר ליצור סוגים שונים של מסמכים עם יכולות מגוונות. היתרון, היכולת להתאים כל טופס לפי צרכי הארגון ודרישותיו. למשל, טופס בקשת רכש, טופס כניסת עובד חדש, טופס נסיעה לחו"ל, החזר הוצאות וכדומה. בדוגמה הזאת אנו רואים טופס בקשת רכש. בטופס זה הכנסנו מספר אלמנטים. את הטופס ניתן למלא בעברית ובאנגלית, ובהתאם לכך גם נראה כלל הטופס. מילוי נתוני המחלקה והיחידה העסקית נותנים לנו אוטומטית את מספר התקציב, שם המנהל המאשר ושם הסמנכ"ל. הוספת נתוני המוצר מחושבים אוטומטית, גם המחיר של המוצר לפי שקל או דולר וגם המחיר של כלל המוצרים. לבסוף, בהגשת הטופס יוצא לדרך תהליך אישור. מיילים נשלחים למנהל, לאחר אישורו לסמנכ"ל ולאחר אישורו למאשר התקציבים במחלקה הפיננסית. חברת פיזי פרוג'קטס מתמחה ביישום ופיתוח מערכות שארפוינט, החל מתכנון ארכיטקטורה, התקנה ותחזוקה. פיזי פרוג'קטס, הניסיון שלנו, ההצלחה שלך.